4 ו... דינג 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 הלוואי והייתי ילוד בן יומו. לא הייתי יכולה לראות שהקלשון מונף מעליי וקורע את צווארי. הייתי חושבת שהרעש מבחוץ הוא מהג'ירפה המצפצפת, אולי מהדובון שלי. לא הייתי יודעת מהו פחד מוות, ולא הייתי מבינה שכבר אינני. הלוואי והייתי פעוטה. לא הייתי יודעת שיש רוע כזה בעולם. וכשהוא היה דופק בדלת, הייתי מושיטה אליו את ידיי ומבקשת סיפור. מבלי להבין, כי הוא בא לגזור את הילד החי ואת תינוקות בית רבן. הלוואי והייתי ילוד בן יומו, שאינו יכול לראות דבר, ואינו יודע כמוני, כי צדיקים לא ראה, ודרך רשעים לא עבדה.